ערב טוב, מאזינים יקרים. מאזינות יקרות. ושוב אתם איתנו בערב של בנות במיץ עגבניות. שלום לך, בתיה. שלום לך, רותם, מה קורה? מה קורה, מה קורה? אני אגיד לך מה קורה. שבו אני באה לצאת לדייט, מתארגנת, מתייפייפת, עושה שעבה, מורחת לך, שמה את החולצה הכי יפה בארון. קיצור, אני באה לשים את הג'ינס. נו, אני במתח. והוא פשוט לא נסגר עליי. מה עשית בסוף? אני לא מבינה. מה עשיתי? הכנסתי את הבטן, שכיבה, בישיבה, לא נשמתי מה לא עשיתי. סוף שמתי את העץ. וואי, תקשיבי רותם, את מה זה לא לבד? אנחנו איתך. אנחנו? מה? מי זה אנחנו? מה זאת אומרת? אני בסנטר הכפול שלי. בתיה. סתם רותם, רציני עכשיו, שתביני כבר במשך שנה שלמה, אני חוזרת סופש הביתה, אני תמיד עולה במעלית. מה מעלית? מה? איזה קומה את גרה? לא נעים להגיד, אבל קומה ראשונה. אין, אני פשוט עצלנית, את לא מבינה. וואי, בתיה, אנחנו חייבות להתחיל לזוז, לעשות כושר. אבל רותם, אנחנו עצלניות. איך אנחנו נעשה את זה בדיוק? רגע, יש לי רעיון. בואי נעשה כושר בלי לעשות כושר. מה? על מה את מדברת? אני לא מצליחה להבין אותך. תקשיבי. את עושה לפעמים שופינג? כן, לפעמים, את יודעת. ואת אוהבת את זה, נכון? ברור מה, איזה בחורה לא אוהבת שופינג? אין זמן. מעולה. אז מהיום את הולכת לעשות מלא שופינג. רותם, בכיף, אבל אני לא מצליחה להבין לאן את חותרת. אז ככה, את הולכת לקניון, מסתובבת בין החנויות, מרים עסקיות, מחזיקה את, מחזקת את הזרועות, זה כושר לכל דבר. וואי רותם, שמעי, הבאת פה הברקה. גם אני וגם השואי שלי. רותם, את שומעת? חשבתי על זה. מה, על מה חשבת? אני מבטיחה לבקר בקניון לפחות 3 פעמים בשבוע. יאללה, נו. מה, אבל למה רק 3? מה למה? בסוף לא יישאר לי גרוש לפנג'ויה. וואי, הפנג'ויה, שכחתי מזה לגמרי. שוגעת. דווקא מהפנג'ויה את שוכחת? תכף זה אותו, איך אני אכנס לבגד ים? אני כל הזמן יושבת, אוכלת, בולצת, זוללת, מה? יואו, רותם. מה? תעצרי רגע, בלי סטרס. איך בלי סטרס? איך כבר? קיבלתי צורה של כיסא. נו, מעולה. מה מעולה בזה? אם את כבר על הכיסא ואת כל היום מקשיבה, אז תזיזי את הישבן. תן עלי את התחת. רותם, תחת זה מילה גסה. אצלנו בבני ברק אומרים תוחס. בדיה, תוחס, עקוז, ישבן, אחמניות. מה זה משנה? איך אני מכתבת את זה? זה מה שחשוב. הכי פשוט שיש, ואת יכולה לעשות את זה בכל זמן ובכל מקום. שיעור סטטיסטיקה, אומנות, עיתונאות, קולנוע, מה שאת רוצה. גם במדרשה? בכל מקום. סבבה, מעולה, אבל מה אני יכולה לעשות? לכווץ את שרירי הישבן. זה פשוט אפקטיבי. מה, אבל אף אחד לא ישים לב לזה? לא, זה רק את והתוחס שלך. ואת תשמעי? פשוט גאון. זהו רותם, אני אומרת לך, נגמרה הצלנות, אבל בואי נעשה קצת סדר. דברי אליי. מוכנה? יאללה. מהיום 3 פעמים בשבוע, שופינג. אוקיי, אני יכולה לעמוד בשופינג. ושימי לב, עוד 2 פעמים בשבוע, לכווץ את הישבן, ככה ברגוע. סבור, אין בעיה. אני אומרת לך, בסוף הדיאטה הזאת אני מסתיימת כמו מינימום ג'ניפור לופז. האמת, אני דווקא מעדיפה ניקי מנאז'. ניקי, ג'ני, מה זה שאני אקר שאני אהיה חטובות ומוכנות לפנג'ויה. טוב, אז עכשיו נשאר לקנות רק בגד ים. או כמו שג'ייסון אומר, ג'ייסון דרולו. מה אומר? ויגל ויגל. ויגל ויגל ויגל. ויגל ויגל ויגל. ויגל ויגל ויגל. ג'סט אין אבל. אז שחזרתם אלינו, אנחנו קמה תוכנית בנות במיץ עגבניות. הנושא של היום הוא איך לעשות כושר בלי לעשות כושר. או, במילים אחרות, המתכון המוצלח לאיך הצלנים יכולים להיות בכושר. זה מי שפספס, דיברנו על קיבוצי ישבן ודיברנו על שופינג, והאמת? שאלה לי עוד רעיון מעולה לאלה שרק עכשיו הצטרפו. אני יודעת. לחלום שאני עושה כושר, לקום בבוקר ולגלות ששרפתי 500 קלוריות. פחות. האמת שיותר חשבתי על משהו שאת ממש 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 תאהבי. בעצם כולם יאהבו. מה, לאש? לא, מסיבות. מה קשור מסיבות, רותם? מה קשור מסיבות? מה קשור? מה, אין לכם עכשיו בבני ברק מסיבות אתם? תקשיב, תחשבי על זה. מי לא אוהב מסיבות? באמת, כולם יוצאים, רוקדים, קופצים, מאנטזים, משתגעים. מאנטזים, משתוללים. כן, אני יוצאת מהמסיבה, מתנשפת, לא מפסיקה לזוז. אמרת לך, ממש סיבולת לב ריאה. תשמעי, רותם, האמת, עשית לי חשק. מכאן אני יוצאת הישר למרצדס שלי למסיבה. חמודה, אולי התכוונת לפיאט פונטו הקטנה הזאת שלך. למה ככה?
טוב, טוב, יאללה, תשמרי לי בשעת גן. רותם, אין כמו להיכנס למסיבה עם ביילנדו של אנריקו איגלסיאס. חברים יקרים, תודה רבה שהייתם איתנו בתוכנית בנות במיץ עגבניות. ובתוכנית הבאה נארח את חנטל המקסימה שתיתן לנו טיפים על הלבשה תחתונה. וואו, הולך להיות פה חם, אל תפספסו. והכי חשוב, לא לשכוח לעשות כושר. או בעצם שופינג. שיהיה לכם המשך שבוע נפלא. שבוע נעים. It's gonna be alright.